שלום לכם. החטופים המשוחררים נראו לכולם אתמול במצב פיזי טוב כשהם מחייכים ושמחים. היום זה קצת השתנה, אבל רק מי שהיה שם יכול להבין מה הם יעברו עד סוף חייהם. נמצאת איתנו כאן באולפן ביתה של פדויית שבי שתספר לנו איך עד יום מותה של אמא בגיל 93 היא סבלה מהלם קרב בתסמיני טראומה קשים מהשבי. וגם איזה דברים לא השתנו בישראל ממלחמת השחרור. המפיקה שלנו אורית שולץ, הטכנאי שמעון דוקרקר, בירושלים מיטל אטיאס, אני אסף פוזיילוב. אתמול במבצע הירואי הוחזרו ארבעה חטופים, היום שלושה מהם, שלושת הגברים, שוחררו מבתי החולים. לכאורה הם נראים בסדר גמור, במצב פיזי טוב, נראה שיש להם מצב רוח, הם מחייכים, הם הולכים זקוף, אבל המציאות היא אחרת לחלוטין מאשר מה שנראה מתחת, מעל חטופים. לפני השטח, ומי שיודעת את זה, אחת מהאנשים שיודעים את זה, נמצאת איתנו כאן באולפן תמנה עורב, שלום. שלום אסף. את ביתה של נעמי עורב. נכון. ראיינתי אותה כאן לא מעט פעמים בשנים האחרונות. אמא שלך היא הייתה פדויית שבי. כן. אחת מהאנשים אולי הבודדות שנקראו פדויות שבי, בטח ביחס למספר הגברים, בסיפור שהוא לא כל כך ידוע בהיסטוריה שלנו, לא לומדים אותו בבית הספר משום מה, לצערי. אמא שלך הייתה בעצם מלוות שיירות. אמא שלי הייתה מלוות שיירות, היא לפתה שיירות מתל אביב לירושלים, והייתה בשיירה האחרונה לגוש עציון, שיירת נבי דניאל. שם השיירה הזו נחסמה והייתה צריכה לחזור. היא הייתה במשורנים האחרונים, היא חזרה אחורנית לגוש עציון יחד עם ארבעת המשורנים האחרונים, נתקעה בגוש עציון ונפלה בשבי בדיוק ביום הכרזת המדינה. היא הייתה בת 20. היא הייתה בת 20. מלאו לה 20 ב-1 באפריל 1948. והם בעצם נכנסו למעין מערב. אני לא יודעת. אני יודעת שהיו שם ארבעה יישובים, והיישובים כנראה לא היו להם מספיק אמצעי תחמושת, ולא מספיק, לוחמים, ופשוט היו צריכים להיכנע, והם נכנעו. כן, היא סיפרה לי בעצם שבין היתר גם זרקו עליהם רימון, היא נפצעה מרסיסים. זה בדרך, רימון, כן. ונלקחו בשבי הירדני. הירדני, כן. שהיא כל הזמן אמרה שהתייחסו אליהם טוב. נכון. והתנאים היו טובים. נכון. אלה מילים שלה. יחסית, כן. זה עדיין היה שבי, אבל תנאים טובים, מכיוון שלא הפרידו ביניהם. הם היו הגברים והאנשים היו ביחד. הגברים והאנשים היו ביחד. הם היו ביחד כל אנשי גוש עציון, שזה היישובים שם, וגם אחר כך אנשי העיר העתיקה הגיעו, כשהעיר העתיקה נפלה בשבי. ואנחנו שמענו היום וגם אתמול מבני המשפחות של החטופים שהוחזרו, שלושת הגברים, כמה זה עזר להם וכמה זה בעצם מחזיק אותם שהם ביחד, שלושתם ביחד. כן. אז במקרה של אמא שלך באמת ככה זה היה, כולם היו ביחד, לא הפרידו ביניהם. נכון. והיא גם הייתה מתעצבנת כל הזמן שהיו שואלים אותה, את השאלה שקופצת בראש לכל ישראלי, את מחייכת, אבל כן, אני יודעת בדיוק, כן. שילוב של החוצפה הישראלית וחוסר הטקט הישראלי, אני כן. כמובן אני שאלתי אותה את השאלה הזאת. אם פגעו בהן מינית. אם היא נאנסה. היא אמרה, היא הייתה מאוד ישירה, היא אמרה, לא נאנסתי, ולא היה כלום, והיא אמרה גם, כשהם עמדו שם והגיעו חיילי הליגיון, היא סיפרה שהם היו מאוד במתח, למה הם לא הורגים אותם? למה הם לא עושים איתם משהו? ואז אחת הנשים שהייתה שמה, שאלה את אחד החיילים הירדנים, למה אתם לא הורגים אותנו? למה אתם לא פוגעים בנו? והוא אמר לה, החייל הירדני אמר לה, בערבית, אמר לה, המלך אבדאללה, שהוא הסבא של המלך אבדאללה של היום, נתן לנו פקודה לא לפגוע בכם, לא לפגוע בכם. זאת הייתה הפקודה שהמלך אבדאללה נתן לחיילי הליגיון. אלף אלפי הבדלות ממה שקורה עכשיו. נכון. ועדיין, אמא שלך לא השתחררה מהפוסט-טראומה. לא. אולי נשמע חלק מרעיון שעשיתי איתה. זה היה לפני, אנחנו גם, בהקלטה גם נאמרת השנה, אם אני לא טועה, זה היה כמה שנים לפני שהיא נפטרה. היא נפטרה בשנת 2021, נכון? נכון. זה היה משהו כמו שנתיים או שלוש לפני. ביום הזיכרון פגשתי אותה אצלה בבית. נכון. והנה הדברים שהיא אמרה אז. שאני לא הייתי במצב כזה,
אבל אני זוכרת טוב מאוד, הייתי מלוות ציירות, והייתי בגוש עציון, והייתי בשבי, וחזרנו מהשבי, ולא התייחסו אלינו בכלל, לא דאגו לנו, אז לי עוד היה בית שנתנו לי אוכל, והיה לי איפה לגור, והיה לי דאגה, לא דאגו לאף אחד מהם. עד שהגיעה מלחמת יום כיפור, והחבר'ה של יום כיפור, אני לא זוכרת, איך אני כן זוכרת בעצם, אני הכרתי את אחד מהם יום כיפור בירושלים, הזמינו אותי לדבר בירושלים, במועדון החיילים בירושלים, וכשאני יוצאת משם, אחרי שאני מדברת, ניגש אליי אחד שהיה במלחמת ביום כיפור, ואומר לי, את יודעת שאת לא נורמלית? אני אומרת, מה? הוא אומר, כן, את מוזרה, את לא בסדר. אני אומרת, זה לא יכול להיות, אני כן בסדר. את לא הבנת שאת סובלת בעצם לא, מפוסט טראומה? לא, לא. עד היום את סובלת מפוסט טראומה. נכון. ואת בת 92. כן. עד היום. מאותם קרבות, מהשבי, את עדיין גם פצועה צהל, אגב, פיזית. כן, לא, אבל עשו לי את הניתוח והוציאו לי חלק מהדברים. אז את מבינה מה עובר על חיילים כאלה, מי כמוך? בוודאי. ואת מבינה מה ההתנהלות מול אגף השיקום? לא, בוודאי. אבל הנורא הוא שלא התייחסו, לא התייחסו. אני חזרתי, לא התייחסו. כן, אז זה היה שנה לפני מותה, והסיבה שאני צועק זה פשוט, כי פשוט לא שמע כל כך טוב, בדרך כלל לא צועק על מרואיינים. לא, וגם היא צעקה, כי זה היה, זה היה בנשמתה, היא מאוד כעסה כשהיא הבינה שבאמת במשך שנים לא התייחסו אליהם. ואני גם דיברתי איתה באותה שיחה על איציק סעידיאן, הלוחם כן. שהצית את עצמו. כן. וכבר נדבר על היחס של אגף השיקום אז והיום, ניתן שורה תחתונה, לא הכל השתנה, ויש דברים שבכלל לא השתנו, אבל בואו נדבר קצת על פוסט הטראומה של אמא שלך. מתי היא הבינה שהיא סובלת מפוסט טראומה? אני חושבת שהיא הבינה את זה רק אחרי אסון התאומים ב-2001. אבל היא מזכירה לפני כן מלחמת יום כיפור, או שהיא דיברה עם לוחמי יום כיפור. היא הוזמנה לדבר בפני פדויי שבי של לוחמי יום כיפור. בת כמה היא הייתה אז? בבית הלוחם בתל אביב, היא הייתה אז להערכתי, בת 74, משהו כזה. אז 54 שנים אחרי שהיא נפלה בשבי. בדיוק. ואז אמר לה אחד הלוחמים, את משוגעת. כן, ואני אגיד לך בדיוק, קוראים לו אורי ארנפלד, והוא בין אלה שהקימו את ערים בלילה, שזו עמותה של לוחמי צהל שנפלו בשבי האויב. ורק, את אומרת, 54 שנים אחרי שהיא נפלה בשבי, היא הבינה שהיא סובלת? היא לא הבינה, הוא אמר לה. הוא אמר לה. כן. ואז היא הלכה לטיפול. ואז היא התחילה את כל התהליך הזה מול אגף השיקום של משרד הביטחון. מה התסמינים שהיא סבלה מהם? בעצם עד יומותה. כן, אני לא כל כך ידעתי, כן, אני יודעת שכשהיינו נוסעים, אז תמיד היא הייתה אומרת, כשהיו פקקים, היא הייתה אומרת, איזה שיירה הזאת, זה נורא הצחיק, אבל בשבילה אלה היו שיירות שהיא ליוותה, זאת אומרת, זה היה ממש... פלשבק. משהו קשה, כן. אתם עומדים בפקק ובשבילה זה פלשבק, בשבילה... והיא נכנסת בדיוק. לחרדה. כן, אני לא הבנתי את זה אז. אחר כך, או למשל, כשהיה מאבק שער הגיא, אז לפתע פתאום היא אמרה לי, גם כן, וזה היה ב-2017, אני מדברת איתך משהו כזה, לא משנה, באזור הזה. והיא אומרת לי, כל פעם כשאני נכנסת, עולים לירושלים, ואני נכנסת לתוך שער הגיא, ואנחנו עוברים את שער הגיא, אני מתחילה להילחץ. ככה היא אומרת לי. אחר כך, כן, אחר כך יש משהו, למשל בכל ההזעקות שהיו בבאר שבע, כשהייתה בבית יונה, שזה דיור מוגן, היה לה, אני קראתי לזה שיש לה פטור ממד. למה יש לה פטור ממד? מכיוון שבגוש עציון, ביום האחרון, הרופא, דוקטור וינצברג, ביקש ממנה ללכת לבונקר של כפר עציון, כדי להגיד לנשים שהיו שם, להתפנות ולעבור, ושכולן יעברו למסעות יצחק. והיא באה לשם, וכל הנשים ישבו שם צפופות, ורועדות, ופוחדות והכל, והיא אמרה להם, בואו איתנו, והם אמרו לה, לא, אנחנו מפחדות. אז היה קשה לה בעצם להיות בריכוז של הרבה אנשים. בדיוק. גם רכבות.
רכבות, שהיה לה קשה עם רכבות. נכון. היא לא יכלה לנסוע ברכבות, ופעם אחת אמרתי לה, בואי נעשה טיול רכבת, אז היא אמרה לי, אוקיי, אם זה יהיה איתך בסדר, אני יכולה. אני לא הבנתי את זה, בדיעבד אני חושבת שזה לעמוד על הרציף ולחכות, יכול להיות שזה הזכיר לה את לעמוד בשורה, כשהם נפלו בשבי, והם עמדו בשורה כדי לחכות למסעיות שיקחו אותם למחנה השבועים, לאום אל ג'מל. וגם לנסוע על חצה, תזכיר לרעה של יריות, ועוד ועוד ועוד. כן, כן. אז בואו נדבר קצת על אגף השיקום. בעצם אימא שלך, וזה לא היה מזמן, זה היה אחרי שנות ה-2000, כשהייתה כבר מודעות, לא קיבלה מאגף השיקום את מה שהיא זכאית לו, הייתה זכאית לו, ואנחנו שומעים את אותם דברים, את אותם המילים, גם היום, רק אתמול, סיפור של כרמלה מנשה על חייל שהוכר כפגוע טראומה משבעה באוקטובר, ולמרות שמשרד הביטחון הכיר בו כפצוע צהל ופגוע טראומה, הזמין אותו שוב למילואים, והוא פשוט ירה בעצמו, לקח את חייו בידיו, וכעת הצבא מסרב להכיר בו כחלל צהל, ולקבור אותו בקבורה צבאית. אז בוא אני אספר לך, כי אתה מזכיר לי משהו שהיא סיפרה לי, שאחרי שהיא חזרה מהשבי, שיפצו אותה לחטיבת הנגב, כי אמרו, אוקיי, לא טיפלי לירדן, טיפלי בשבי במצרים, לא נורא. אבל היא אומרת, אחר כך היא ערכה, היא נפקדה, והיא השתחררה מהצבא, ואז קראו לה למילואים, ועשו לה, שלחו אותה למה שנקרא סדרת שבי. והיא אומרת, אני זוכרת שהיא סיפרה לי את זה, היא אומרת, היא הגיעה לשמה, אף אחד לא הכין אותה לזה, אף אחד לא הכין אותה לסדרת שבי, שהיא צריכה להיות בסדרת שבי, והיא אומרת, היא התחילה לרעוד, וזה היה בשנות ה-50, והנה אנחנו רואים ב-2024, בשבוע שעבר, חייל פגוע נפש, שראה את הזוועות... לא פגוע נפש, פוסט-טראומטי. פוסט-טראומטי, הוא היה גם פגוע נפש, ראה את הזוועות הקשות ביותר שהאנושות חוותה, ועדיין קיבל צו 8 בחזרה למילואים. זה לא נתפס. אני לא יכולה להבין את זה. אני לא יכולה להבין את זה. טוב, אפשר לדבר איתך עוד הרבה, תמנע. כן, אבל, תודה רבה. אבל שיחתנו הסתיימה. נודה לך מאוד, ואגב, סגירת מעגל, כמו שאת יודעת, אנחנו נמצאים באולפן בבאר שבע, למרגלות אנדרטת חטיבת הנגב. נכון. האנדרטה ממש מעלינו. אמא שלך. הייתה גם בחטיבת הנגב, נכון. כן, ומכירה שגם על זה היא כעסה דרך אגב. מכירה הרבה מאוד מהשמות שחקוקים שם. כן. שם ובאנדרטת חטיבת הראל ליד, למרגלות בית המשפט העליון. ואתם בעצם הייתן מגיעות בכל יום זיכרון להר הרצל. כן. ששם בקבר האחים נמצא התאום שלה, אלדת פן, שהם חגגו ביחד יום הולדת 20. הוא לא נשאר בחיים, לא הוא נהרג. לא תאום ביולוגי, אבל הם נולדו באותו הם יום. הם נולדו, נודע להם, הסתבר להם שהם נולדו באותו יום, באותה שנה, ואז הם החליטו שהם תאומים. ומאז היא הייתה עולה, זאת אומרת, כשהיה קבר האחים הזה, היא הקפידה להגיע כל יום זיכרון להר הרצל, עמדה מול הקבר של אלדד, ואמרה, במקרה הוא שם, ואני כאן. וזה גם חלק מהפוסט-טראומה. תודה רבה, תמנע עורב. תודה, צף.